חברים, ראש הממשלה לשעבר, אהוד ברק, התראיין הלילה לרשת CBS האמריקנית, הוא התייחס למאבק ברפורמה המשפטית, טען שהמחאה יכולה לעלות בנפגעים בנפש, לא ברור איך למה בדיוק. בוא נראה תחילת דברים ואחר כך נשלים קצת עוד דברים שהוא אמר שם. We are heading into a civil non-violent disobedience. We will block these attempts on the life of Israel as democracy, and we will win this battle. It might, some people might lose their life along the way. I told the people it will, we will have to face toil and sweat and tears, hopefully no blood, but might be some violence, always comes from the right wing. But we will put an end to it, whatever the price will be. טוב, בהמשך הרעיון אומר ברק שהוא לא מאמין שתהיה מלחמת אזרחים, כי לנתניהו אין מספיק גייסות, לא כי הוא לא רוצה. טוב, איך כל אחד, איפה פרופסור אבי? אני רוצה לשמוע את הפרשנות שלו. איפה המשטרה? איפה הפרקליטות? איפה הסד? איפה השבק? השיח הזה של שעבר, אם הוא לא חדש, משום שבמקרה של ראש הממשלה שעבר ברק, שמענו על גופות שיצופו בירקון. ראש ממשלה שעבר אחר דיבר על לעבור לקרב פנים אל פנים. מישהו אחר דיבר על גייסות ועל אחרים שהם טפילים. אנחנו שומעים שיח אלים. רגע, אבל יש הבדל בין לדבר בחוג של זה, פרטי, לבין להגיד את זה ברשת אמריקנית. האנשים האלה אמרו את זה און קאמרה, תוך כדי הפגנות. שמענו פה... מה אתה אומר על הדברים הספציפיים האלה? חמור מאוד, אבל הוא לשעבר, והוא אומר מה שהוא רוצה. כן, אבל רגע, גל, השיח הזה מחלחל לנו לתוך המדינה פנימה. אני פרסמתי מאמר שאני מוכן להפסיד לאחים שלי, ואנחנו רואים בימים האחרונים שהדיבורים הופכים למעשים. תראו מה קורה בתל אביב. תראו מה קורה ברעיון של אחים לנשק. האלימות מחלחלת, והיא קרובה מתמיד להביא אותנו לסף של מלחמת אזרחים. כן. קודם כל, אנחנו לא בסיפה של מלחמת אזרחים, ולא תהיה כאן מלחמת אזרחים, ולא יהיו הרוגים ברחובות. המפכ"ל המשטרה, בן אדם אובייקטיבי, אמר שזאת המחאה הכי לא אלימה שהייתה. אם אתם מסתכלים ביחס למה שקורה בעולם... אני שואלת על הדברים שאמר אהוד ברק. תשעה חודשים ברחובות, מיליוני ישראלים. אין בן אדם אחד שנפצע מאלימות של מפגינים. אין בן אדם אחד, ברוך השם, שנהרג מאלימות של מפגינים. עובדתית מה שאמר... רגע, גל, רגע. תסתכלי מה שקורה בצרפת, בארצות הברית, במקומות אחרים בעולם. מחאות בסדרי גודל כאלה הן אלימות פי אלף. אני מייצגת אישה שאתה רצית להגן לכסף שהיו אלימים כלפי הבאת ילדיה. המחאה הזאת היא לא רק שהיא לא אלימה. רגע, רגע, חברים, אני תכף אתקן. אני אגיד לך, כאן המשטרה אמר שזאת מחאה לא אלימה. אני רוצה להקריא מה הוא צייץ היום בטוויטר, אלה, ברשותך. אני רוצה רגע להקריא, כי הוא יישב פה באולפן, והוא יגיד לנו שהמחאה לא אלימה. אני בואי אגיד לכם מה הוא יקריא היום. זו היהדות שלו. הדרך שבה התנהגו אתמול המפגינים כנגד הרב היא רגועה ביחס למצופה ממי שקרא להם מגפה וסוטים. זאת אומרת שאתה קורא לאלימות באופן יום... איך הבנת שאני קורא לאלימות? באופן יום... רגע, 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 רגע. שהלהט"בים הם מגפה. את זה אמר חבר הכנסת. חבר'ה, אני לא מסכימה. כנרת, גל, אל תעשו. יאיה, תודה. יש לנו אייטם על הנושא הזה, בואו לא נערבב דברים. סוטים אמרו מרם. תודה. חברים, חברים, אני ממש מבקשת מכם. תכבדו את הצופים שלנו. אבל נכבד אותם. חברים, עכשיו אתה אמרת דברים לא מדויקים. ולמה אמרת דברים לא מדויקים? קודם כל, תקפו באלימות אישה, אימא, עם שלושת ילדיה, שברו לה את הזגוגית, והילדים עד עכשיו עושים פיפי בלילה במיטה. חמור. אז אל תגיד לי שזה לא אלימות. חמור מאוד. היכו רגע, היכו שוטר, פצעו אותו, ריאנתי את הדוד שלו, היכו אותו מכות נמרצות. עכשיו אני אומרת לך, שחלק מזה שה... אז מתשעה חודשים של מחאה, אין בן אדם אחד שהגיע לבית חולים. למה את אומרת שהנתונים שלי לא נכונים? שנייה, שנייה אחת. אני אומרת לך, שבארצות הברית ובצרפת יש התנגשויות אלימות בין המשטרה לבין המפגינים, כי הם לא מאפשרים שם בשום פנים ואופן
לעשות מה ש... אין דבר כזה לחסום את האיילון. אי פעם פגש מחאה כזה... כל כך רגועה ולא אלימה? לא, אני אומרת לך שאין דבר... יש במחאה הרבה אנשים רגועים, הרבה אנשים טובים, הרבה אנשים ערכיים, יש גם אנשים אלימים. לחסום את האיילון לשעות ולשרוף בצלבינות. מתוך 2 מיליון אנשים שהשתתפו במחאה, את אומרת שפעם אחת עשו מעשה חמור מאוד. זה פעם אחת? את נתת דוגמה אחת. פעם אחת חסמו את האיילון. את אמרת שדוגמה אחת של האיילון. זאת מחאה נחושה ולא אלימה. זאת האמת, המפכ"ל אמר לא אני. תבואי בטענות למפכ"ל. אתה מעודד את אחים לנשק. אתה מסכים שמן הראוי לא להגיד שאולי יהיה דם ונקווה שלא יהיה דם, אלא לגנות, לגנות. שמעת מה אמרתי? לא, אבל תקשיב, עומד ראש ממשלה שעבר אולמרט, אומר צריך לעבור לקרב פנים אל פנים. אתה שומע פה על גופות בירקון, אבל שאנחנו לוקחים את הוויכוח למשהו כזה. סליחה, אתם עשיתם לי ספין גדול. אני רציתי התייחסות לדברים, ואני נכנעתי לספין שלכם. אז אני רוצה... אני רציתי שהתייחס לדברים של אהוד ברק. פתאום דיברנו על האחרים. אני חושב שאסור להמעיט בערך הדברים, בחומרת הדברים, שיש איזו נטייה להגיד, אהוד ברק, טוב, הוא איזה הסבין, אז הוא אומר, אז הוא זה. הוא לא הסבין, הוא has now, והוא נמצא מאחורי המחאה, הוא מניע את גלגלי המחאה האלה. זה שקר. אוקיי, עכשיו... זה שקר, הוא נמצא שם חלק מזה. עכשיו הוא התייחס בריאיון הזה, הוא אמר שהכי חשוב זה בית המשפט, וחייב לשמור על עצמאות של בית המשפט. אני מסכימה שחייב לשמור על עצמאות של בית המשפט, אבל מה הוא אמר? למה הוא בטוח שירשיעו את נתניהו? איך זה מתיישב עם זה הדבר הכי דמוקרטי במדינה? הנה, תקשיבו. Bibi created an unholy alliance to save him from 3 court criminal court cases. In Israel, 97% of criminal court cases ended with a guilty verdict. So he is doing whatever it takes to get rid of it. אין דמוקרטיה בעולם שיש בה 97% הרשעה. זה הדבר הכי לא דמוקרטי, שיש זו הערה החשובה שהייתה... לא, יש פה אחוזי הרשעה גדולים. לא, גם יותר מ-97, סליחה. זה אחוזי הרשעה, אני אומרת שזה הדבר הכי לא דמוקרטי. כאילו אין פה צדק... רגע. סליחה. יש פה פואנטה מאוד חשובה. כן. במערכת צדק, אדם צריך לבוא ולקבל את הצדק. אם אתה אומר שכל מי שהפרקליטות מגישה נגדו כתב אישום הוא מורשע ב-97-98%, יש פאק גדול בדמוקרטיה. עכשיו, עוד דבר אחד שהוא מתעלם ממנו, זה שהרכב שלושת השופטים שדן בתיק, כבר הוציא את חוות הדעת שלו לעניין עבירת השוחד, ובימים האחרונים זה רק מידרדר מדחי לדחי, לא נרחיב על זה. אבל אני רק אומרת דבר אחד. זה גם חלק מהבלגן שיש. זה בדיוק העניין. האיש הזה הפך להיות מחייל מאותר, אוקיי? לבן אדם מסוכן. מסוכן מאוד למדינת ישראל. זה היה איש ששמר על מדינת ישראל, והוא הפך להיות האיש שמסכן את מדינת ישראל, וצריך להגיד את זה בכל, ומישהו צריך לעשות עם זה משהו. כן, מיד אנחנו... מה את ממליצה לעשות? מה שעושים במדינה דמוקרטית, מה שעושים עם אנשים, כל מי שפוגע במדינה, עובר על החוק, מוזמן